שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר. שלום אדיר, מה העניינים? היה כיף בבית ספר? תאומים? אתה רוצה שהתאומים כבר יבואו? אבל יש פקק, הם מאחרים. תגיד לכולם, אני... לא, בוא לפה. אדיר.